טוב חברים, אנחנו עלינו איזשהו מגדל, כן אני יודעת, איזשהו מגדל בסן ג'מיניאנו המהמם. אמא, אני רוצה לגור בסן ג'מיניאנו. עלינו 280 מדרגות. 218 ירה. 218, סליחה. לא שזה לא הרבה, אבל בסדר. זה הנחה של 62 מדרגות. והגענו... לא, את יכולה לתקוף בצד השני. יש גם בצד השני. היי. ויש פה איזה פעמון. רגע, חכו, אני אראה לכם מה יש בצד השני. שנייה. רגע. Oh my goodness. וואי, איזה יופי. אמא, זאת טוסקנה. כן. פה אני רוצה לגור. איך הם גרים? בפאקינג נוואר. יואו, זה מדהים. לא, בפאקינג סן ג'מיניאנו. לא, אני מאתרת פה כל מיני בתים בזום. לא מאמינה. איפה הם גרים? אני רוצה לגור פה אמא בשום מקום. באמצע שום מקום. טוב, נגיד לכם שלום עכשיו. אמא, ביי, זו הייתי אני, אישה מטוסקנה.